עם מסכה או בלי מסכה? הוא לא... הוא... פשוט כבוד הרב אלישע, פשוט הרב מורנו שליטה, מורנו ורבנו, פשוט כל הקהל, פשוט השכינה. יש לנו שבועה, שבועה שאנחנו מושבעים ועומדים. אומר כבוד הרב, אנחנו מושבעים ועומדים. כי אנחנו נשבענו, מה נשבענו? אז בואו נתחיל מההתחלה. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום וילן שם כי בא השמש. ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו. אומרים חכמינו, 12 אבנים, הזוהר אומר 12 אבנים היו. והתקבצו, וכל אחד אמר, אלא נניח צדיק, זה אמר דרך זה, דרך זה. מה הוא עושה עוד? הוא לוקח את 12 אבנים והופך אותם לאבן אחת. פעם היה לי חיזיון כזה, בצפת. 12 אבנים הופכים להיות אבן אחת, זה היסוד של היהדות. ככה גם בגלגל, וככה בהר עיבל, וככה בירדן. מה זה העניין הזה? 12 ועוד אחד, זה עולה 13. 13 זה גימטריה 1. מה היסוד של היהדות? ש12 השבטים הופכים להיות אבן אחת. מה אומר יעקב? אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. מה זה בית אלוקים? הרי הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ולא דמות הגוף. מה זה בית אלוקים? מתי ש12 השבטים שעם ישראל הופך להיות אחד, באותו רגע, השם אחד שוכן בתוכם, ואז 12 הופך להיות 13 הופך להיות אחד, זה בית אלוקים וזה שער השמיים, זה הדרך להיכנס אל האלוקות, דרך האחדות של עם ישראל. וזה מה שמופיע במזבח שיש לנו פה. זה 12 אבנים, זאת אומרת, זה אבני המזבח שכל אחד זה לב, וכל אבנים הופכים להיות אבן אחת, אין זה בית אלוקים וזה שער השמיים. ומה עושה יעקב? הוא בונה מצבה. האבן הזאת ששמתי מצבה מהאחדות של עם ישראל, מה הוא אומר? הוא נשבע, אם יהיה אלוקים ממדים, שמרה לי בדרך הזה אשר אנכי הולך, נתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים, וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. עכשיו רבותיי, יעקב זה כלל ישראל. ומה יעקב אומר? לפני שאנחנו יוצאים לגלות, זה לא גלות רק של יעקב, שומע כבוד הרב, זה לא עניין של רק יעקב הולך לבית לבן, אלא זה מסמל את היציאה של עם ישראל לגלות של 2000 שנה. ועם ישראל לפני שהוא יוצא לגלות הוא נשבע ואומר, ריבונו של עולם, אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך הזה שאני הולך, אם אנחנו נצליח לצאת לגלות ולחזור לשלום לארץ ישראל, אז כלל ישראל נשבע, והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים, וכל אשר תיתן לי עשר עשו מלך. ולכן אחרי 2000 שנה שעם ישראל חוזר לארצו, וברוך השם, למרות השואה ולמרות הפוגרומים ולמרות כל האיסורים שעברנו, השם היה איתנו והחזירנו בשלום אל בית אבינו. אנחנו צריכים עכשיו לקיים את השבועה. וידע יעקב נדר לאמור, צריכים לקיים את הנדר. מה הנדר? האבן הזאת ששמתי מצבה יהיה בית אלוהים, כל שתיתן לי עשר עשרה מלך. שנזכה בעזרת השם לקיים, לקומם את המקום הזה, את מזבח על מקומות, מעט חנוכה. חנוכת המזבח, זה לא רק חנוכת סופגניות, זה חנוכת המזבח, בעזרת השם נחזיר את המנורה. יש סיבה שגירה, רק על התשתית שאמרת, יהיה זהב עובר דבר מדהים. רגע, אני אסיים ואז הרב יגיד, כן, שנסלם אותה רב. פשוט הרב. רק עוד נקודה אחת. מה אומר לו? ויראה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מה ששואל, מה זה עולים ויורדים? קודם יורדים ועולים. אלא מה? יש מה שקרה עלת מים נוקבין, ועולה למים תחורין. אומר לך, בהתערותא דלתתא, התערותא דלעילא. אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ישפיע שפע, צריך שעם ישראל יעלו למקום הזה. צריך שיהיה התערותא דלתתא, שיהיה עלת מים נוקבין, שירושלים ונבוא בירושלים של מטה, ואז יורדים. הקדוש ברוך הוא מוריד שפע, כתן חרמון שעומד על הרי ציון, כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם. זה האבן הזאת ששמתי בצבע.